תודה רבה לך, שמעון. אנחנו מתחילים פה מירושלים עם המשדר המרכזי. אנחנו מתחילים. שלום לכם, ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9 הערב במהדורה. תושב חברון הפלסטינית ידע אבנים לכיוון חיילי צה"ל. מטווח אפס, החיילים התעסקו בעיקר בהתגוננות. קבינט הקורונה מתכנס הערב במטרה לדון במתווה, מתווה החזרה ללימודים בערים האדומות מיד ההחלטות. בג"ץ הורה לפנות את היישוב מצפה כרמים תוך 3 שנים. ביישוב מתכוננים למאבק. וגם 6 שנים אחרי פרשת חטיפתם ורציחתם של 3 הנערים, בני משפחותיהם תובעים את ארגון חמאס. אנחנו כאמור פותחים עם קבינט הקורונה, שדן היום בפעם הרביעית במתווה הרמזור של הפרויקטור פרופסור רוני גמזו, שאמור להיכנס לתוקף ביום שלישי. זאת לאחר שהקבינט סירב לאשר את המתווה ב3 הישיבות האחרונות בנושא. אנחנו פותחים איתך, הלל ביטון רוזן כתבנו, אילו החלטות התקבלו בדיון הזה, אם בכלל כרגע. אז כרגע עדיין לא התקבלו החלטות, הישיבה כרגע יחסית ממודרת. בסופה צפויים לאשר את תוכנית הרמזור של גמזו, שלפי אותה תוכנית הוא יגדיר ערים אדומות, ירוקות וערים שהן בין לבין. זה מה שצפוי כרגע להתרחש. היום הוא נפגש עם שר הביטחון בני גנץ ולמעשה קיבל את תמיכתו. את שרי כחול לבן שמהווים חצי מקבינט הקורונה צפויים לתמוך בתוכנית הרמזור. לאחר ככה שגמזו בימים האחרונים שיגר איומים לסביבתו ואמר שבמידה ואותו מתווה לא יתקבל הוא צפוי להתפטר. השרים החרדיים, גם ליצמן וגם דרעי, פחות ססים לאשר את התוכנית. ואם לומר את האמת, גם אנשי המקצוע ובכירים נוספים במשרד הבריאות מעט מעלים סימני שאלה. אנחנו ממש היום לא חשפנו ולא עשינו שום דבר יוצא דופן, פשוט שאלנו ובדקנו על פי נתונים שמשרד הבריאות בעצמו מפרסם, והגענו למספר חסר תקדים של 412 נפטרים בחודש האחרון כתוצאה מנגיף הקורונה, בנוסף ליותר מ44,000 אנשים שבאותו פרק זמן נמצאו כחיוביים לנגיף. אנחנו יומיים לפני פתיחת שנת הלימודים, והשאלות קשות, האם יש מי ומה שעושה בכדי לעצור את התפשטות התחלואה שהפכה להיות נוראה וקשה. כן, ובוא לא נשכח שגם המורים, הסתדרות המורים מאיימת בהשבתה ולא בטוח בכלל ששנת הלימודים הזאת תיפתח. גם ההורים, גם המורים, גם התלמידים כרגע נמצאים בסוג של עלתה לגבי פתיחת שנת הלימודים הזאת. אז בנושא הזה פרופסור גמזו פשוט על זה אומר, אני אשים את המפתחות שלי אם צריך, בערים האדומות אני אוסר לפתוח שנת לימודים. לצורך רק דוגמה, בירת ישראל, ירושלים, מוגדרת כעיר אדומה. הרבה ערים, גם במגזר החרדי, הערבי, וכמובן החילונים, מוגדרות עדיין כערים אדומות. מדובר פה על עשרות אלפי תלמידים, שגם זה דורש שיישארו בבית. לזה משרד החינוך מתנגד, וגם משרד הבריאות חושבים שאפשר לעשות את ההתאמות. הרבה מאוד גם הורים אומרים שחוק חינוך חובה, שבגל הראשון ככה החליטו לוותר עליו, ועכשיו מתעקשים לקיים אותו, מאוד כועסים ואומרים שלנוכח תחלואה כל כך חריגה, זה לא סביר להכריח ילדים להגיע לבתי הספר. הלל ביטון רוזן כתבנו, תודה רבה לך, תודה. לקראת הטיסה ההיסטורית של המשלחת הישראלית לאיחוד האמירויות, ראש הממשלה בנימין נתניהו נפגש בירושלים עם היועץ לנשיא ארצות הברית ג'רד קושניר והיועץ לביטחון לאומי של הממשל רוברט אובריין. בתום הפגישה הם עשו הצהרות משותפות שבמסגרתן אמר קושניר כי כנכד לניצולי שואה ההסכם הזה הוא קפיצה ענקית קדימה. הנה דברים שאמר היום ראש הממשלה. The day will come and it won't be far away. When we will ask, how could it have been any other way? Because today's breakthroughs will become tomorrow's norms. It will pave the way for other countries to normalize their ties with Israel. I think for far too long the Palestinians have had a veto on peace, not only between the Palestinians and Israel, but between Israel and the broader Arab world. And if it were up to some of these Palestinians, Israel would have to withdraw to the indefensible 67 lines, expel over 100,000 Jews from their homes in our ancestral homeland, divide our capital, Jerusalem, flood Israel
with descendants of refugees put our country at risk while still refusing to recognize the one and only Jewish state. Now, this has been a long-held position on them. I told Jared and the delegation that on the 100th anniversary of the Balfour Declaration, 3 years ago, they were suing Britain. They planned to sue Britain for the Balfour Declaration. So if it's if we have to wait for the Palestinians, we would have to wait forever. בהפגנה מול היישוב היהודי בחברון תועדו היום פלסטינים מיידים אבנים לעבר לוחמי צהל. אחד מהם התקרב מאוד לכוח, פגע בלוחם שהיה ממוגן היטב בפניו ופצע אותו באורח קל. מצטרף אלינו נועם אמיר, כתב לענייני צבא וביטחון במקור ראשון. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, עכשיו אומרים בצהל הלוחמים לא פעלו כמצופה. נכון, כן, האירוע הזה בטח לא היה צריך להיגמר כמו שהוא נגמר, הוא גם לא היה צריך לקחת אותו למקום אחר יותר קיצוני, אבל ללא ספק היה צריך להתבצע שם לפחות מעצר של אותם פלסטינים. אנחנו מדברים על סרטון שעולה לרשתות החברתיות ומעורר סערה גדולה מאוד, בעיקר בעולם הערבי, אבל גם כאן אצלנו בישראל. הנקודה עצמה היא מוכרת מאוד, חסם שוטר בחברון, נקודה שבה אנחנו מכירים חיכוך הרבה מאוד שנים, בין צהל לבין הפלסטינים, אזור שהוא ידוע כאזור בעייתי. גם היו לא מעט פיגועים באזור הזה בשנים האחרונות, בעיקר פיגועי דקירה. החיילים שמבצעים פעולה פשוטה, אגב חיילים של גדוד 50 מחטיבת הנחל ששומרים על קו מבצעי, מתחככים עם שני פלסטינים שמגיעים לשם. אחד מגיע עם מקל מאוד רציני, והשני, כמו שראינו עכשיו בסרטון, ילד פלסטיני שפשוט זורק אבנים, מתקרב לכוח בין מפריע, ופשוט זורק עליהם אבנים שאפשר לראות בסרטון, אבנים מאוד גדולות ומסכנות, וגם פוצע חייל אחד. עכשיו תראי, ליטל, החיילים שם מתגוננים, רואים שם שהם גם זורקים רימוני אלף ואשן, ולא מצליחים כל כך להרחיק את שני הפלסטינים. אירוע מהסוג הזה בטח לא צריך להיגמר בחיסול שלהם, אבל כן היה יכול להיגמר לתוך העניין. באיזושהי תגובה מצד החיילים. בדיוק, באיזושהי תגובה, ירי לפלג גוף תחתון, ירי באוויר קודם, הוראות פתיחה באש באזור כזה לא רלוונטיות. מה שרלוונטי זאת הפקודה של המח"ט רגע לפני שעולים לשמור על הקו. ולצד זה צריך גם לומר שהחיילים האלה מקבלים הרבה מאוד קרדיט מהרבה מאוד מפקדים בצהל, שדווקא משבחים אותם על כך שהם מתאפקים, כי הרי כל חייל אחר יכול היה ברגע אחד להכניס את האירוע הזה לאירוע בעייתי, שהיה יכול להיגמר לעיני המצלמות בירי לעבר פלסטיני, ואני לא צריך להכביר במילים כדי להסביר מה היו מוציאים מהסרטון הזה החוצה, כן. רק את הרגע של הירי, והיו קוראים לזה הוצאה להורג. עכשיו, לצד כל זה צריך לומר עוד דבר חשוב, יש לצהל שטח מאוד גדול לטפל באירועים מהסוג הזה. אירוע מהסוג הזה צריך להביא לכך שהיום בלילה כוחות של צבא ושבק נכנסים לבתים של שני הפלסטינים האלה, את הבגיר לוקחים למעצר ומטפלים בו מבחינה משפטית, את הקטין לוקחים את האבא ואת הילד לשיחה, וכמו שאומרים, שתי סתירות לחי ומאירים אותם אל החיים של עצמם, מסמנים את המשפחה הזאת בצורה מאוד ברורה, לוקחים את הרי העבודה. יש דרך לטפל באירועים מהסוג הזה, כדי שהציבור הפלסטיני לא יחשוב שמדובר כאן באירוע לגיטימי, כי הילד הזה כרגע מתויר ברשתות החברתיות כגיבור על, פשוט גיבור היום בעולם הפלסטיני, כן. הדבר הזה חייב לקבל תגובה מצהל, אני מאוד מאמין ומקווה שאכן תהיה תגובה כזו. כן, אין ספק, וככה בדיוק אנחנו מאבדים את ההרתעה שלנו. נועם אמיר, מקור ראשון, תודה רבה. וזוהי תגובת דובר צהל. על פניו ומבלי לצפות בסרטון המלא, ההתנהלות הנראית בסרטון אינה ההתנהגות המצופה מלוחמים בצהל. לוחמי צהל נדרשים למנוע אירועים מסוג זה ולהפעיל כוח על פי שיקול דעת ועל פי הוראות הפתיחה באש. הלל, אתה רצית להגיב גם לסרטון. כן, התגובה הזאת שצהל העביר לנו לפני תחילת השידור היא תגובה שלאחר התעקשות רבה שלנו, שלח אותה בהתחלה. צהל אמר שהלוחמים היו בהפרות סדר של 30 פורעים,
והגיבו בהתאם. לאחר שאנחנו, חלקנו גם היינו לוחמים, מכירים את נעלי הפתיחה באש, והצגנו להם את הדברים, הם שלחו את התגובה הזאת. אני רק רוצה להגיב על הדברים שנועם אמר. נועם אמר שאותו מחבל, הוא לא נער והוא לא פלסטיני והוא לא נעליים, הוא מחבל, שזרק אבנים וסיכן את חיי לוחמי צהל, היה צריך לסיים את חייו באותו שנייה שהוא עשה את זה. וזה שהלוחמים לא חיסלו את מי שבא להרוג אותם, זו תקלה של המפקדים שלהם, ולא תקלה של אף אחד אחר. זה שהיום מחת יהודה בוחר לחקור דווקא את החיילים שלא פעלו כפי שהמפקדים אמרו להם לפעול, זאת בושה לא פחות ממה שראינו בסרטון. החיילים צריכים לקבל את מלוא הגיבוי במלאכת עבודתם החשובה והיקרה מפז. כשהרבה פעמים, כמו שאתה אומר, זה עולה בחיים של חיילים שנזהרים, הלל תודה. אנחנו לעניין הבא. העיתון הפלסטיני אל הים דיווח הבוקר כי נרשמה התקדמות במגעים בין השגריר הקטרי מוחמד אל עמדי עם בכירים ישראלים ובכירים בפלגים הפלסטינים ברצועת עזה ביממה האחרונה. על פי מקורות, ההתקדמות חלה לאחר שישראל הסכימה לחלק מדרישות הפלגים, אף שלא הושגו הבנות סופיות. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, אתה עם הפרטים. ערב טוב, איטל. כן, המגעים ברצועת עזה נמשכים. השגריר עמדי מדלג שוב בין הצדדים. אתמול מוצאי שבת הוא חוזר לרצועה, לאחר שהוא פוגש נציגים בכירים ישראליים במפקדת אטום וקישור בארז. המסרים בתקשורת הפלסטינית הם כפי שהצגת, הם מסרים בסך הכל אופטימיים, אבל ככל שמדובר בגורמי חמאס, בעיקר בגורמי השטח, הרי שמדובר במסרים הפוכים. אנחנו שומעים בשעות האחרונות על מיעוט שיגורים כצעד של איתות שכפי נראה חמאס עומדת מאחוריו, אבל עם זאת החמל המשותף לפלגים מציין שהוא ערוך לגמרי לסבב מלא. השגריר מוחמד עמדי מפרסם היום כי הוא ימשיך ויסע בין הצדדים גם מחר, הוא גם מסייר היום בחלק מהפרויקטים האזרחיים, ומה שאומר העיתון אל הים למעשה הוא מכוון לאותם פרויקטים אזרחיים שישראל ממילא הסכימה להם עוד קודם. הכסף הקטרי... כשבינתיים גם הקורונה בעזה מרימה ראש, כלומר יש להם בעיות בצרורות. נכון, צריך לומר, הכסף הקטרי עדיין לא עבר. בשיחות שמתנהלות כעת בעזה מדובר על 30 מיליון כסיוע שוטף ועוד 10 מיליון למשק האנרגיה ברצועה. צריך לומר שאם חמאס תתקפל אל מול הדרישות שלה, הרי שזאת מכה בטח להנהגת חמאס לפני בחירות בסוף השנה, ולכן בין השאר מנסחים כעת את הסעיפים באופן שיראה שחמאס לא נסוג. גורם בחמאס, איתו שוחחנו היום, אומר לנו שחמאס למעשה גם הציב תנאים נוספים, בין השאר לקבל את כספי המיסים שישראל מעבירה לרשות הפלסטינית, לאבו מאזן שמסרב. חמאס גם מבקשת מהמצרים, או ביקשה מהמצרים יותר נכון, פטור על הסחורות שלה. אפילו יחיא סינואר הוזמן על ידי המצרים לבקר בסוף החודש בקהיר, אבל זה במהלך המשלחת המצרית שכאמור נכשלה. כן. הקורונה אכן גורם, לדעתי, לא ממתן את הנהגת חמאס, כן. בניגוד להערכות אחרות שאומרות שהדבר יביא דווקא לרגיעה. 182 נדבקים בשטחי הרצועה, שלושה שכבר מתו כתוצאה מהמחלה, 2400 בסגר. בשבוע שעבר באמת ראינו שם איזשהו סגר כללי ברצועה. הסגר הוא ארך מאתמול ב-48 שעות נוספות. מועצת זכויות אדם ברצועת עזה מדווחת על כך שמספר מיטות הקורונה הזמינות 22 בלבד, מספר מכשירי ההנשמה 93 בלבד. מי שמכיר את מערכת הבריאות של החמאס ברצועה, היא לחלוטין לא תוכל לעמוד במגמת ההדבקה. צריך לומר שבנסיבות הנוכחיות, כאשר חמאס נחושה, אנחנו שומעים היום מאותו גורם ברצועת עזה, שיחיא סינואר קיבל ייפוי כוח מהנהגת האסירים של החמאס, מהנהגת הפנים ומהנהגת החוץ, ללכת למהלך של הסלמה. בנסיבות האלה, לפי דעתי, הקורונה הפושטת ברצועת עזה תביא רק להחרפה במצב הקיים. כן, כשבינתיים גם ברשות הפלסטינית מאבקי הירושה נמשכים. נכון, רעיון יוצא מן הכלל שמעניקה סוהא ערפאת לעמיתנו גל ברגר מהתאגיד, למעשה פותח פתח אל מאחורי הקלעים של מאבקי הכוח ברשות הפלסטינית. סוהא ערפאת מפנה אצבע מאשימה לאישה שהיא פחות מוכרת בציבור הישראלי, אינתיסאר אבו עמארה. זאת הרלשית הכל יכולה של אבו מאזן. ובין השאר מאיימת סוהא ערפאת לחשוף את סודותיה של אבו עמארה מרוסיה. היא הייתה יחד עם אבו מאזן עוד בתקופה שהוא תרם הפך להיות ראש הרשות הפלסטינית. ולמעשה סוהא ערפאת שמאיימת לפתוח את שערי הגיהנום על הרשות מפנה גם אצבע אל החוג שסובב את אבו מאזן.
אם מדברים על אינתיסאר אבו עמארה, מדברים על שניים נוספים, הקולונל מג'ד פראג' והשר לעניינים אזרחיים חוסיין נשך, ברמאללה מכנים אותם בתואר H&M, על שם המותג המוכר, חוסיין נשך ומג'ד פראג'. אלו עסוקים בתקופה האחרונה מאוד באפשרות לסכל את חזרתו של מוחמד דחלן להנהגה הפלסטינית. סוהא ערפאת בעצמה מתנצלת בפני האמירויות על הגינויים שהם זכו להם בתקשורת הפלסטינית מפי בכירים פלסטינים, בדיוק כמו אנשיו של דחלן, ודיברנו על זה בשבוע שעבר. מה שמעלה ברמאללה הסברות שסוהא ערפאת דווקא נחלצת לעזרתו של מוחמד דחלן. צריך לומר שבמסגרת המאמצים נגד דחלן, מנסים כעת ברשות הפלסטינית להביא בכל דרך לשלילת תעודת הזהות שלו, כן. לאחר שמאמצים של טורקיה בסיוע הפלסטינים להביא להסגרתו דרך האינטרפול עלו בתוהו, ובהמשך נדבר באחת התוכנות הקרובות גם על הכוונה לייחס למוחמד דחלן חקירה מחודשת אודות מעורבותו ברצח יאסר ערפאת. מעניין מאוד. ברוך ידין, תודה רבה לך. ברקע המשבר הכלכלי שהביאה איתה הקורונה, ראש אגף התקציבים במשרד האוצר, שאול מרידור, מתפטר. ארז צדוק, פרשננו לענייני כלכלה, אתה עם הפרטים בעניין הזה. כן, ערב טוב. שאול מרידור מודיע על התפטרותו אחרי, צריך להגיד, יום סוער באוצר. שר האוצר רוצה להקים מטה תעסוקה שיתפל באנשים בעלי שכר, עובדים בעלי שכר גבוה וכאלה ש... לשכת התעסוקה במשרד עבודה והרווחה לא מטפלת בהם. אסי מסינג, היועץ המשפטי, שגם ככה נמצא בסכסוך עם שר האוצר, הולך נגד המגמה הזאת בטענות משפטיות, אבל שכנראה לא באמת קיימות. שר האוצר מאשים אותו ואת שאול מרידור בשיתוף פעולה נגדו, וזה כמובן מצטרף ליחסים האחורים בין האישים האלה כבר מזה זמן. מה? שאול מרידור מאשים את שר האוצר בכך שהוא לא נותן לפקידות לעבוד, לא מתייעץ איתה ולא מסתמך עליה. שר האוצר מאשים את שאול מרידור בשיקולים פוליטיים, אבל צריך להגיד שאי אפשר להתייחס לכל הנושא הזה בלי אמירה של שי באבד, מנכ״ל האוצר היוצא, בראיון הפרישה שלו, והוא אמר שם שמשרד האוצר, כשהוא לא אוהב דברים ששר האוצר עושה, הוא מנסה לשכנע את שר האוצר, ואם הוא לא מצליח, הוא פועל למסמס את ההחלטות של שר האוצר. כן. אנחנו רואים פה שר מממשלת ימין, מהליכוד, שבא למשול, למשול בצורה אמיתית, והוא עושה את זה במשרד שבו הפקידות לא רגילה לשרים שבאים למשול, אלא רגילה לשרים שעושים מה שהפקידות בסופו של דבר מכווינה אותם. ופה זה מתפוצץ. אני לא אתפלא אם גם עורך דין אסי מסינג יהיה המתפטר הבא, אחרי ששר האוצר כבר אמר לו שאת כל ההתקשרויות ביניהם הם יעשו בכתב ולא בעל פה, והוא מדיר אותו מישיבות של משרד האוצר. יכול להיות שזאת ההתפטרות הבאה. שר האוצר מברך על ההתפטרות של שאול מרידור, כן. ואומר שהוא יפעל לגייס בקרוב איש מקצוע שיעזור לו באמת לממש את החלטות הממשלה ושר האוצר עצמו. כן, כך היום במשרד האוצר. ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה רבה. לפני שנצא להפסקת פרסומות, אנחנו עם העדכון שלך, ליל תוכנית הרמזור של פרופסור גמזו, מאושרת פה אחד בקבינט הקורונה. אז כצפוי, באמת תוכנית הרמזור של פרופסור גמזו אושרה פה אחד, היא צפויה להתחיל ולפעול, החל מהראשון לספטמבר, ביחד עם פתיחת שנת הלימודים. לאחר מכן כבר תירוצים לא יהיו. כן, הלל, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה עם המאבק של מצפה כרמים נגד הפינוי, וגם עם התביעה של משפחות הנערים החטופים נגד חמאס. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חוזרים עכשיו למשבר הקורונה ואומרים ערב טוב לפרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בבית החולים הדסה עין כרם. שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום. ממש לפני זמן קצר אושרה תוכנית הרמזור של פרופסור גמזו. אתם מרוצים מהתוכנית, מרוצים מהפעילות של פרויקטור הקורונה? תראי, קודם כל אני מאוד שמח על החדשות, כי סוף סוף דברים מתחילים לזוז. אנחנו חיכינו הרבה זמן שתהיה איזושהי החלטה ברורה איך מורידים את הכמות ההדבקה שהיא מטורפת.
באמת יצא משליטה, ואני מקווה שתוכנית הרמזור זה סימן ראשון לבאות. כן, כשעובדי המעבדות ראינו שובתים למעשה מהבוקר, מעבדות הקורונה, במחאה על שיפור תנאי השכר שלהם, תנאי ההעסקה שלהם, איך זה משפיע עליכם שם במחלקות הפנימיות? זה נורא, זה פשוט נורא. זה לא רק אגב מעבדות הקורונה, זה שביתת עובדי המעבדות. אז ככה שגם בדיקות דם יש לנו במסורה, אני מקווה שזה ייפטר מאוד מהר. איך זה השפיע עליכם היום בעבודה היומיומית? תאר לי איך נראית המחלקה הפנימית כשאין תוצאות בחלק מבדיקות הקורונה? זה עיכב אותנו, היינו צריכים לשבת ולברור מה כן אנחנו שולחים למעבדה ומה לא. היו הרבה התייעצויות גם בפורום של מנהלי המחלקות הפנימיות בארץ, איך אנחנו מתגברים על המשוכה הזאת, שזה דבר שלא ציפינו לו. כן, כשאנחנו עם הפנים קדימה לספטמבר, כן. ממש אוטוטו מעבר לפינה, כן. החורף מגיע ואיתו העומסים הגדולים בבתי החולים, יש איזושהי ערכות בבתי החולים לגל נוסף או להמשך, גל התחלואה הזה של הקורונה, איך אתם הולכים להתמודד בחורף הקרוב? תראי, אני אחלק את זה לשתיים. ברמת בית החולים אנחנו מתארגנים במקסימום. אני יכול לומר לפחות שבבית חולים הדסה ארגנו את מחלקות הפנימיות והקורונה בצורה כזאת שנוכל להיכנס לשגרה של קורונה ושל תחלואה מוגברת. ומבחינת, הייתי אומר, מקבלי ההחלטות, אנחנו עוד לא רואים את התזוזה. אנחנו מחכים ומשוועים לתגבורות. כשאני מעריכה שהתחזיות שלכם פסימיות? התחזיות שלנו עם אי ודאות מוחלטת, כי מצד אחד, בואי לא נשכח שבחורף הקודם, הייתה לנו מגפת שפעת שהייתה פי ארבעה יותר קשה מחורף לפני כן, ואיך שנגמרה השפעת, התחילה מגפת הקורונה. אנחנו לא יודעים איך יראה החורף הבא, אבל אנחנו לא מאוד אופטימיים. וברמת ההיערכות, בית החולים נערך, אנחנו משתדלים למצות את המשאבים שיש לנו, כן. אבל התוספות שאנחנו צריכים, כמו שאנחנו ביקשנו, וכמו שמנוסח בוועדת טורקספה... עוד לא אושרו? זה עוד לא מתרחש בשטח. אז בעצם, בפועל, לא קורה הרבה כהכנה לחורף הבא. כשאנחנו בעצם יומיים לפתיחת שנת הלימודים, כולנו זוכרים מה היה כאן רק בסוף השנה הקודמת, שנת הלימודים הקודמת, עם היקפי התחלואה, מאות בתי ספר ברחבי הארץ. אולי זה עוד משהו שבתי החולים צריכים להיערך לקראתו? בוודאי. תראי, אנחנו עכשיו עומדים בפני שני אירועים שהתוצאה שלהם היא בלתי צפויה. אירוע אחד זה תחילת שנת הלימודים, ומיד שבועיים אחרי זה אנחנו נכנסים לתקופה של חגים. מבחינת תחלואה, וכשיש מגפה, זה חדשות בעייתיות. ולכן אני מקווה שהאישור של תוכנית הרמזור, כמו שהיה היום, זה איזשהו צעד ששם למעלה התחילו להתעשת, וליקוי המאורות הזה שחווינו עד עכשיו חולף, ואנחנו באמת נתארגן גם מבחינת הקטנת התחלואה, וגם מבחינת חיזוק מערכת הבריאות, כדי שתוכל לקלוט את התחלואה של החורף. כן, התארגנות זו מילת הקוד שלפעמים כל כך שוכחים כאן בישראל. פרופסור אלון הרשקו, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. אנחנו לעניין הבא, בית המשפט העליון הורה לפנות מבנים במאחז מצפה קרמים. אך שר ההתיישבות צחי הנגבי הצהיר היום כי משרד ההתיישבות יפעל יחד עם משרד ראש הממשלה ומשרד המשפטים לבחון את כל הדרכים לפתרון שלו בדרך של עקירת אנשים מביתם. מצטרף אלינו שי מימון, דובר מצפה קרמים. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. אתם עכשיו נערכים למאבק. נכון, אנחנו לא נזוז מפה. מדינת ישראל העבירה אותנו לפה, הקימה פה יישוב כחוק, ואנחנו לא מתכוונים להתפנות. המקום הזה הוא בית, ואין שום סיבה שאחרי שעשינו הסכם עם המדינה, ואחרי שכל הערכאות המשפטיות פסקו לטובתנו, בית משפט העליון, בגלל אג'נדה פוליטית, יהפוך את ההחלטה, ואנחנו נקבל את זה בצורה הזאת. אנחנו מתכוונים להיאבק, ומתכוונים לדרוש מהממשלה, ומראש הממשלה פתרון, ופתרון מיידי. איך באמת קיבלתם את הבשורה אחרי תקופה כל כך ארוכה שבה הנושא הזה נידון בבגץ? תראי, זה היה ערב לא פשוט. אנחנו בכלל בתקופה לא פשוטה. מצד אחד זה קשה, מצד שני זה לא מרפא את ידינו. אנחנו מבינים שיש לנו דרך ארוכה,
אבל הצדק לצידנו. מדינת ישראל חתמה איתנו הסכם. שווי בנפשך שיישוב עמיחי עכשיו, שהוקם על ידי מפוני עמונה, בהסדר עם המדינה, פתאום יגידו לו שיש בעיה בקרקע והוא צריך להתפנות. הרי אין דבר הגיוני שיגרום לתושבי עמיחי עכשיו להתפנות ממקומם, אחרי שהמדינה העבירה אותם לשם, בחרה את המקום ועשתה איתם הסכם. כן. במקרה הכי הכי קיצוני, ייתנו פיצוי למי שלכאורה הקרקע שייכת לו. אותו דבר צריך להיות כאן, ואותו דבר קבעה ערכאה שיפוטית במקרה שלנו, שופט בית משפט מחוזי, בדק את נותני התצירים, כל בעלי התפקידים, מאלוף פיקוד מרכז ועד הממונה על הרכוש הממשלתי, כולל היועץ המשפטי למינהל האזרחי באיו"ש, כולם הסכימו שמדובר פה במקום חוקי, לפחות היה מדובר אז, גם אם היום התגלתה טעות. עכשיו אני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב. כשאני חייבת גם לומר, יש איזשהו טעם לפגם בעובדה שהמדינה מעלימה עין כשיש בנייה בלתי חוקית במגזר הערבי, אבל במגזר היהודי כן מתעקשת לפנות מאחזים ומצפים. בוודאי, קודם כל כולנו מכירים גם סיפורים של פסיקת בגץ על מקומות שלא, ומקומות שלא פונו, אבל אני לא רוצה ללכת לשם, אני רוצה להישאר באירוע שלנו, כן. ולהזכיר לך שאני ישבתי אצלך באולפן לפני מספר שבועות, בדיוק כשחוק ההסדרה בוטל, ואנחנו קראנו את פסילת חוק ההסדרה, וראינו שם שגם מלצר, השופט מלצר שיושב אצלנו בדיון, וגם הנשיאה חיות, מתבטאים בצורה מאוד מאוד ברורה, והם אומרים את הדבר הבא, חוק ההסדרה הוא חוק לא מידתי, יש כלים מידתיים להסדיר את ההתיישבות, ובמידה ומתיישבים תמימי לב התיישבו באיזושהי קרקע, גם אם הרשויות עשו טעות, שימי לב מה הם אומרים, כן. גם אם הרשויות עשו טעות, המתיישבים יש כלים להכשיר את המקום ולתת להם פתרון, ופתאום, חודש, חודשיים אחרי, מגיע להם המקרה הראשון, שהוא המקרה הכי מובהק של מעשה מדינה, של מתיישבים תמימי לב, של פקידים במינהל האזרחי ובצבא ובמערכת הביטחון, שהוכח בערכאה שיפוטית שהם עשו הכל בתמימות, ושופט בית משפט בדק, חקר אותם ופסק לטובתנו, ופתאום השופטים מתהפכים. תגידי לי את, יגידו לי הצופים, מה זה אם לא אג'נדה פוליטית? כן. הצרה ביותר, וזה לא מקובל עלינו. אנחנו לא נזוז מכאן, נקודה. כן, אין ספק. שי מימון, דובר מצפה כרמים, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה תהיה כאן ניצנה דרשן לייטנר עם התביעה של משפחות החטופים נגד ארגון חמאס, וגם נהיה עם גל החום הקיצוני שילווה אותנו במהלך השבוע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. שש שנים לאחר שנחטפו ונרצחו משפחותיהם של שלושת הנערים, נפתלי פרנקל, גלעד שייר ואייל יפרח, זיכרונם לברכה, תובעות את חמאס שתכנן והוציא לפועל את הפיגוע המחריד נגד יקיריהם. בסיוע ארגון שורת הדין, המשפחות הגישו הבוקר בבית המשפט המחוזי בירושלים תביעת נזיקין בסך 520 מיליון שקלים נגד ארגון הטרור, ומצטרפת אלינו עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, נשיאת הארגון והמייצגת של המשפחות. ספרי לנו איך בעצם מרכיבים תביעה כזו נגד ארגון טרור. ערב טוב. התביעה הזאת היא מוגשת כנגד ארגון החמאס בגין הפיגוע. המשפחות התארגנו והחליטו שהגיע את לנסות ולעצור את מימון החמאס שנבוצע על ידי הרשות הפלסטינית. מסתבר שהרשות הפלסטינית, חלק מהתקציב השוטף שלה זה הענקת 100 מיליון דולר לחמאס מדי חודש. תשלומים שהולכים למשרדי הממשלה של החמאס בעזה. 100 ולפקידים... מיליון דולר מהרשות הפלסטינית לחמאס. נכון, היית מאמינה מתוך הזעקה והצעקה של הרשות הפלסטינית להיעדר כספים ומימון, חלק ניכר מהתקציב שלה כשליש עובר למימון החמאס. כלומר, אנחנו בעקיפין, בכספים שאנחנו מעבירים לרשות הפלסטינית ומדינות אירופה, הכסף הזה עובר לבסוף לידיים של חמאס. מדינת ישראל תמיד ידועה בכך שהיא מסייעת בסופו של יום לארגוני הטרור, אם זה באמצעות שליחים מקטר או באמצעות מימון בכספי המיסים. לא יאמן. על כל פנים, המטרה של התביעה הזו היא לבוא ולעכל את הכספים שהרשות הפלסטינית מעבירה לחמאס מדי חודש בחודשו,
על מנת לממש את פסק הדין. פסק הדין, אני מקווה, שיינתן באמת על סכום התביעה, שהוא 520 מיליון שקל, שמסתמך על פסיקות קודמות, לא בבתי המשפט בארץ עדיין, אלא יותר בבתי משפט בארצות הברית, שכבר נתנו פסיקות בנושא הזה, שהביעו את זעקתם והזדעזעותם מעצם המעשה, ופסקו באמת פיצויים שהם הרבה יותר גדולים, הרבה יותר משמעותיים, מפיצויים בפסיקות רגילות. כשבעצם אתם צריכים בתביעה להוכיח, למשל, שראש החוליה, ראש חוליית המחבלים קוואסמה, הודה בחקירה שלו שהוא נעזר נכון. בכספי חמאס, שהוא עבד תחת ארגון החמאס, נכון? נכון, אז לצורך כך אנחנו באמת נעזרים במומחים, יהיה לנו מומחי אריה שפיצן ואלון אביתר, הם יבואו ויעידו באמת על הלך האירוע, במקרה הזה באמת ישנה הודעה של חוסם קוואסמה, תיאור מאוד מזעזע איך הרצח הזה התבצע, איך החטיפה הראה. אנחנו נלך שלב שלב מול בית המשפט, אנחנו נצליח להוכיח אחריות, ואני מקווה גם שנצליח להוכיח את הנזק. בסופו של יום מה שהמדינה לא מצליחה לעשות, לעצור את מימון החמאס שזורם בחופשיות מהרשות הפלסטינית, כן. יעשו קורבנות הטרור. זה המלחמה שלהם, הם גם יקבלו צדק וגם יעשו דין עם הפוגעים. כן, וגם צריך לומר, המלחמה הזו, המאבק הזה בהזרמת הכספים לארגוני טרור, היא חשובה לא פחות מהתפיסה הפיזית של המחבל, מהאנשה, מכלייתו. לחלוטין. הזרמת הכספים היא זו שמאפשרת, לחלוטין, נותנת קרקע פוריה לארגוני הטרור. הזה, אני חושבת שזה פורסם, אבל כל האירוע הזה לא היה מתרחש עם המפגעים, המחבלים שרצחו וחטפו, לא היו מקבלים 220 מיליון שקל למימוש מאווייהם. הם היו צריכים לקנות שתי מכוניות, הם היו צריכים לקנות כלי נשק, M16 ואקדחים. כל זה עולה המון כסף, 220 אלף שקל לא מקבלים בשכר חודשי ברשות הפלסטינית. הם נעזרו באגודת צדקה שמממנת פיגועים של החמאס בעזה, הם קיבלו את הכסף והלכו ורכשו את הדברים, והלכו וביצעו פיגוע. ואני רוצה לומר לך עוד דבר אחד שאולי לא ידוע לציבור. אותו חוסם קוואסמה שתכנן את החטיפה הזו, הייתה לו הזדמנות לעשות את זה גם לפני 20 שנה. רק הדבר היחיד שמנע בדעתו לעשות זאת, היה היעדר כסף. לא היה לו את המימון שהיה לו עכשיו לפני 6 שנים. פשוט לא יאמן, פשוט לא יאמן. ניצנה דרשן לייטנר, תודה רבה שהגעת אלינו. אני אומרת לך את זה בכל פעם שאת מגיעה, אבל תודה רבה על העבודה הכל כך חשובה שאת עושה, אז תודה, תודה על זה. תודה רבה. אנחנו לעניין הבא, מזכ"ל חיזבאללה חסן נסראללה איים היום כי התגובה נגד ישראל בעקבות הרג אחד מלוחמי הארגון בסוריה טרם הסתיימה. כשישראל הורגת אחד מחיילינו, אנחנו הורגים אחד מחייליה, אמר בנאומו בהתייחסו למתיחות עם ישראל בגבול לבנון. ברוך ידיד, אנחנו שוב איתך. למעשה נסראללה מנסה לשמר את מאזן ההרתעה. נכון, כמו בעזה, גם חיזבאללה מנסים לייצר משוואה חדשה, ככה אומר נסראללה בעצמו. זה אומר עין תחת עין, גם על פגיעות של אנשי חיזבאללה בשטחי סוריה, שהרי אלי מוחסן, אותו איש חיזבאללה שנהרג בסוריה, זה לא קרה באדמת לבנון. נסראללה נועם לרגל חג האשורה השיעי המוכר, ואומר, אנחנו לא נוקמים בישראל אלא מענישים אותה. לפעולה יש את הזמן שלה ואת המקום שלה, כמה זמן ישראל תוכל להתחבא בחורים, חודשיים, שלושה, לא יותר, אנחנו לא ממהרים. בואו נראה קטע מהדברים שהוא אומר, שמתייחס למה שאת הרגע ציינת בדברייך. בבקשה. معادله بدنا نثبت حكون صريح اليوم اكثر من اي وقت مضى بهالمعادله خل اسرائيل يفهم عندما تقتل احد مجاهدينا سنقتل احد جنودكم. יתרה מזאת, אומר נסראללה, לא נבליג על הפגיעה בבתים, הרי במהלך חילופי האש לפני מספר שבועות נפגעו בתים באזור הכפר רג'ר, לא מחפשים כלי רכב, אנחנו מחפשים חיילים, זה אומר שנסראללה מעוניין בחייל ישראלי הרוג, והוא אומר דבר נוסף, בין השפלה למלחמה, אנחנו בוחרים במלחמה. כל הדברים שאומר נסראללה מבוססים על הערכה אחת, ישראל להבנתו תבליג על מותו של חייל ישראלי אחד בודד. זוהי למעשה הערכה עליה מסתמך חסן נסראללה. כשראינו בעצם שצהל מעדיף להנמיך את גובה הלהבות, לא לגמרי להגיב על כל אירוע, וגם בצהל הערכה הייתה שחיזבאללה לא לגמרי מרגישים שהם אמרו את המילה האחרונה, והם עוד יקו. והנה הוא אומר, אנחנו יכולים להמתין חודש, חודשיים, שלושה, ישראל תצא מאחורים, אנחנו נגיב בזמן שיראה לנו, אבל נסראללה נחוש לממש את המשוואה אחד שווה אחד. כן, ברוך ידיד, תודה רבה לך על הדברים, תודה.
אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי אני עם גל החום הקיצוני שילווה אותנו השבוע, כבר בסוף השבוע כמעט 50 מעלות נמדדו בכנרת, המעלות הללו ילוו אותנו גם בהמשך השבוע, גם בסוף השבוע, מיד חזאי מטאוטק, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו יומיים לפני פתיחת שנת הלימודים בצל התפשטות נגיף הקורונה. דנה בוקר, בית הדין האזורי לעבודה בתל אביב, בבקשתם של משרדי האוצר והחינוך, לפיה יש להוציא צו מניעה נגד הסתדרות המורים, שדורשת להשבית את פתיחת שנת הלימודים ב-1 בספטמבר. בתום הדיון הם לא הגיעו להסכמות, ואנחנו רואים עכשיו שלום לאיתי קרויטורו, יושב ראש מועצת התלמידים והנוער לשנת תשפ"א. שלום, ערב טוב. שלום. אז אנחנו באמת יומיים לפתיחת שנת הלימודים. אתה כבר התחלת לארוז את הילקוט, או שאתה פסימי ששנת הלימודים הזאת תיפתח? אני מאמין ששנת הלימודים תיפתח. אני חושב שגם אם בחלק מהמקומות יהיו שביתות או אי הגעות, אני מאמין שבסוף גם המורים וגם משרד החינוך מבינים את הצורך הגדול של התלמידים במסגרת, ויגיעו להסכמות טרם פתיחת שנת הלימודים. אני רוצה לפחות לקוות באופטימיות, אולי קצת נערית, אבל אני מאמין שזה נשיק. באופטימיות נערית, זה מקסים. איך אתם באמת מרגישים עם איום השביתה הזה שמרחף מעל ראשיכם שוב? יש לציין כל שנה, והשנה בגלל הקורונה. תראי, אני לא חושב שיש באמת את איזשהו מקום גדול להסביר, או צורך מאוד גדול להסביר שהשנה הזאת היא מורכבת מבחינה נפשית וחברתית לבני הנוער. אנחנו נמצאים בלי מסגרת כמה חודשים טובים מאז הסגר, בעצם חסרה לנו מסגרת פיזית וגם ברמה הלימודית, אז בוודאי זה מלחיץ, זה מלחיץ את כל מי שצריך באמת את המקום הזה, שרוצה לפגוש את החברים, שצריך את הלימודים האלה לקראת בגרויות, או לקראת כל דבר אחר, פשוט להרגיש את תחושת המוכנות ואת הבית ספר. זה כמו כל שנה, חרב מעל הראש שלנו, חרב שמונפת אולי השנה קצת יותר בצדק לאור המצב, אבל באמת מורכב גם עם מתווה שנת הלימודים, כן. אבל עדיין חרב שמאיימת על החוסן החברתי והנפשי של בני הנוער. אז באמת צריך לומר, משרד החינוך עוד לא הוציא הנחיות ברורות לחזרה ללימודים, מה ההנחיות שאתה קיבלת מבית הספר שלך למשל? אנחנו טרם קיבלנו מערכת, אני רק יודע שאת היום הראשון אנחנו נפתח בזום, החזרה ללימודים דווקא משרד החינוך כן הוציא אליה הנחיות יחסית סדורות. לבתי הספר יש את האפשרות בגדול לבחור באיזה אופן חוזרים, כמובן שזה תלוי בימים, וזה תלוי במערכות, וזה תלוי בגודל שבית ספר יכול להכיל בכמות הכוח אדם שיש לו. אז אתה יודע איך הולכת להיראות שנת הלימודים החדשה שלך, איך תשב, קפסולות, לא קפסולות, איך זה הולך להיראות, יש לך איזשהו מושג? אני יודע שאני הולך לשבת בקפסולות, אני יודע גם באיזה ימים אני אגיע לבית ספר ובאיזה לא. כמו שאמרתי, טרם קיבלנו מערכת, אני מעריך שבית ספר עושה את המאמץ העילאי להביא את המערכת אלינו בהקדם, זה כמובן קשה עם הפיצול של הקפסולות. אני חושב שבסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על מתווה, עוד פעם, המצב הוא קשה, הוא לא קל, אבל זה מצב שהגיע אלינו בעקבות הקורונה, ואנחנו צריכים לנסות ולהבין איך אנחנו מוצאים את הטוב ביותר, ואני חושב שהרבה מאוד בתי ספר כן מצליחים להוציא מזה את הטוב, אני יודע על בתי ספר שמצליחים גם להביא לשלושה וארבעה ואפילו חמישה ימים לבתי הספר, ואני חושב שיש כאן בסופו של דבר גם הצלחה לא קטנה בהרבה מאוד מבתי הספר. נכון, עוד פעם, הולך להיות קושי גדול, ועד ינואר בתי הספר יצטרכו במשרד החינוך ביחד איתנו, בטח בסבב הראשון של שיפוץ מתווה שנת הלימודים, אנחנו נצטרך לעשות את העסקת מסקנות, איך אנחנו מצמצמים את הפערים החברתיים, איך אנחנו מתמודדים עם המחסור במחשבים, אנחנו נצטרך להבין את זה כמה שיותר לעומק, אבל פתיחת שנת הלימודים, בעיניי בסוף, תצליח להיות אולי לא מושלמת, אבל טובה ללא מעט מהתלמידים. אז אולי אני אשאל אותך איתי מההיבט הבריאותי, כי כולנו זוכרים איך נראתה כאן השנה לקראת סוף שנת הלימודים הקודמת, היקפי התחלואה בבתי הספר בירושלים ובמאות בתי ספר ברחבי הארץ. אין לכם את ההולכה, את החשש ששוב תמצאו את עצמכם באיזשהו מצב הדבקה המוני כזה בתוך הכיתות, בתוך בתי הספר? זה מפחיד, זה בהחלט חשש שקיים. אני לא אשקר, אבל אני חושב שאם יש משהו שטוב שאני יכול לעשות מכאן, זה שני דברים.
זה לקרוא לבני הנוער ולמורים, להקפיד על ההנחיות בתוך בתי הספר. מה שאנחנו ראינו בגל הראשון, התלמידים לא הקפידו על אף אחת מההנחיות, אנחנו גם לא חזרנו בקפסולות ולא פוצלנו לפי ימים, ככה שהחשיפה הייתה מאוד גדולה, אבל הייתה גם לא מעט אי הקפדה על ההנחיות, ואני רוצה לקרוא ולהגיד לכל בני הנוער, תקפידו על ההנחיות, תשמרו על הקפסולות גם כשזה קצת קשה, אתם יכולים להיפגש אחר הצהריים, 4-5 חברים, אבל אל תתערבבו בתוך בית ספר, זה בסוף, זה מה שמונע מהמדינה שלנו להשתתק לעוד תקופה מאוד ארוכה. אנחנו כולנו רוצים להיות עם המשפחות שלנו בסוף בראש השנה או בסוכות, ולהיות מסוגלים לצאת מהבית, כולנו גם מחפשים את המסגרת ולהיפגש עם חברים. אז זה עניין של אחריות אישית, זה חשש, אבל אני חושב שבני הנוער מבינים הרבה יותר את האחריות האישית שיש להם, וגם אוכפים כאן את הנושא של קפסולות, של פיצול בימים, זה הולך לפחות לפי הערכות שלי להפחית באופן משמעותי את החשיפה לתחלואה. כי בסגר הראשון אנחנו חזרנו פשוט, מה שנקרא בבת אחת, פשוט הגענו לבתי הספר בלי שום אכיפה ובלי שום פיצול. נכון, ונקווה באמת שימצא המתווה המתאים שישמור על הבריאות של כולכם. איתי קרויטרו, יושב ראש מועצת התלמידים והנוער לשנת תשפ"א, בהצלחה גדולה בשנת הלימודים החדשה. תשמרו על עצמכם, תודה רבה. תודה. אנחנו ממשיכים ורוצים לעבור עכשיו לאומן, שם כבר היום תמונות מהמקום שמראות שלא מקפידים שם על אותן הנחיות הריחוק החברתי, ומצטרף אלינו עכשיו הרב רוני איילון, שלום, ערב טוב. שלום וברכה, שלום לכולם מאומן. כן, אז אתה נמצא שם באומן, אנחנו רואים היום באמת את התמונות שמגיעות משם, בוא ספר לנו ממקור ראשון איך הדברים נראים בשטח. זה, קודם כל, זה לא נכון שלא מקפידים, מקפידים מאוד. ברחובות אין פה הנחיה מטעם השלטונות להסתובב עם מסכות, אבל בתוך הציון אנשים נמצאים עם מסכות, מקפידים כמה שאפשר לריחוק. ממה שאני מכיר במציאות של תל אביב ובארץ, אז ההקפדה פה היא לא פחות מאשר בכל מקום אחר בארץ, והרבה יותר ממלונות שאני הסתובבתי בהם, אם זה בצפון, ואם זה באילת, לפני שהגעתי לפה, אז שם ההקפדה היא הרבה פחות ממה שאנחנו רואים כאן באומן. אז מה באמת אתה אומר על כן, מה באמת אתה אומר על התמונות שהתפרסמו היום? היות והגיעו פה חסידים חודש לפני, בגלל כל ה כאוס הגדול שהלך עם הכרטיסי טיסה, וגם אני בעצם נאלצתי לוותר על חודש הלן של עבודה כדי להגיע כאן לפני סגירת הגבולות, אז אחד מהתורמים הגדולים פה, שיינר, שמאכיל פה 12-13 אלף איש בחג, הוא פתח את מרכז האירוח שלו כבר עכשיו לכל מי שהגיע, ואנחנו רואים אנשים יושבים במסעדה ואוכלים, גם כשאני מסתובב בתל אביב, ששם אני גר, בשנקין, ואם את תסתכלי לכל המסעדות בשנקין, כולם יושבים בלי מסכות ואוכלים, לא שונה ממה שקורה פה באומן. נכון, נכון. כמה באמת ישראלים, חסידים, הצליחו להגיע לשם להערכתך בסופו של דבר? נמצאים פה להערכתי, מה שאומרים, זה משהו כמו 2,000-2,500 חסידים. מי שהצליח להגיע לפני הסגירה, גם אנחנו בטיסה שלנו עברנו תלאות לא פשוטות, אנשים עוברים וממש מצבים לפעמים עם ילדים ועם אנשים זקנים, מציאות מאוד מאוד קשה, שפשוט אתה ממש מרגיש שאתה עובר מין סלקציה. כל המטוס שלנו, היינו בערך חצי חסידים וחצי ערבים, וסתם חבר'ה חילונים שבאו לכל מיני טיול באודסה, כן. אז פשוט היה מין סלקציה בכניסה למעל התעופה, כל מי שהיה עם מראה חזות יהודית, שמו אותו בצד, כל מי שלא היה עם חזות יהודית, פשוט אתו לא להיכנס בלי בעיה. ממש הרגשה, מזכיר תקופות אפלות, מזכיר תקופות אפלות. כן, כן, ממש הרגשנו סלקציה, פשוט גם היה להם, היה להם מין תענוג כזה, מין חיוך כזה אבילי בעיניים, שהם הנה, בואו, אנחנו עכשיו ככה נוכל להתנקם בכם קצת, ובלי לדבר איתנו, וממש לוקחים אנשים, מעלים אותם למקומות, הם לא יודעים לאן, והרגשה מאוד לא נעימה, מאוד לא נעימה. איך באמת הולכות להיראות התפילות עצמן בציון עצמו, בליל ראש השנה, בימים סביב ראש השנה, איך הולכת להישמר שם ההנחיה הזו על הריחוק? תראי, כבר עכשיו אנחנו רואים שיהיה באמת הרבה פחות אנשים מאשר שהיה אמור להיות,
אני יודע שהסקני ברסלב ממש ניסו ומנסים עד עכשיו להגיע למתווה מסודר, היו מוכנים להשקיע פה הרבה כסף בשביל שאנשים יוכלו באמת להתפלל בקפסולות כמו בכותל וכמו במקומות אחרים, ואני רוצה להאמין שיתירו לעוד הרבה אנשים שאומן והחוויה פה של ראש השנה, רבי נחמן מצליח לגעת באמת באנשים ברובד מאוד מאוד עמוק. אנחנו מביאים לפה מסעות מטעם המרכז שלנו בתל אביב, מרכז שמיים השירה, 5 פעמים בשנה אנחנו מביאים פה אנשים, ובאמת בלי להבין למה ואיך, אבל רבי נחמן שבעצם לא חי, מצליח לגעת באנשים בנקודה מאוד מאוד עמוקה בנפש שלהם. כן. ואנשים שמרגישים את הנגיעה הזאת באים לפה בשביל לקבל את הליטוף הזה לקראת השנה הבאה, והם יעשו הכל בשביל להגיע, ולכן אם היה באמת מתווה מסודר, כמו שהעסקנים והרבנים פה רוצים... כן, כן, אנחנו... בצורה טובה, אני מאמין שיוכל להיות פה מציאות לא פחות בעייתית מאשר מה שקורה נגיד בבלז, כן. שמגיעים לשם 10,000 איש, מגור שמגיעים 10,000 איש, מכל אחת מהחסודיות שמגיעים באמת 10,000 איש, ו... האנשים פה הם באמת, כן. אף על פי שברסלב באמת בדרך כלל נראה כמו משהו מאוד מאוד אקסטרים כזה, כי אנחנו בעצם הרבה פעמים רואים את כל הקופצנים שרוקדים. כן, הדברים ברורים, אנחנו פשוט זמננו קצר ואנחנו נאלצים לסיים, אבל אנחנו נאחל לכם באמת שנה טובה וחתימה טובה, ושתשמרו על עצמכם שם וגם על כללי הריחוק. תודה רבה לך, תודה, תודה רבה. תודה לכם. שיהיה לנו חג שמח בעזרת השם ושנה טובה לכולם. הרב רוני איילון, תודה רבה. כבר קרוב לשבוע שעומס החום הולך ומקצין, ועכשיו נדמה שהגענו לשיא של גל החום הנוכחי, כש50 מעלות נמדדו בכנרת בסוף השבוע. אנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לנחום מליק, חזאי מטאוטק, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. אנחנו ראינו כאן מעלות שלא נמדדו כאן בשנים האחרונות, נכון? או תקן אותי אם אני טועה. בקיץ, אנחנו נתחיל מהקיץ הזה, זו הטמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדדה הקיץ, באזור הכנרת, ובשנים האחרונות זה כן, זו טמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדדה בכנרת, נמדדו היום 46-47 מעלות, וביחד עם הלחות שהייתה שם, זה כנראה גם תחושה של קרוב ל-50 מעלות, אז בהחלט בכמה... כמה שנים טובות האחרונות, לא כן. נמדדו כאלה טמפרטורות. כן. אז מה באמת צפוי לנו במהלך השבוע הקרוב לכל המודאגים שצופים בנו עכשיו? כן, אז מחר מזג אוויר, לצערי הרב, פחות או יותר יישאר דומה למה שהיום. באזורים הפנימיים של הארץ ובערים חם מאוד, יבש, במיוחד בצפון ובאזורים המזרחיים של הארץ. במישור החוף, הלחות מאוד גבוהה, מאוד קשה לנו עם הלחות, טמפרטורות של 32 מעלות עם 70-80% לחות, זה נותן תחושה של 40 מעלות. ביום שלישי תהיה איזושהי הקלה מסוימת, בימים שלישי ורביעי, תחילת שנת הלימודים, תהיה הקלה מסוימת בעומס החום, זה עוד לא יהיה כל כך זה, אבל בכל זאת נוכל קצת יותר לנשום, כן. אבל לצערי הרב, לקראת סוף השבוע, שוב אנחנו רואים הכבדה בעומס החום והתחדשות של גל החום. כן, אז כדאי לשים לב לכל מי שרוצה לטייל בסוף השבוע. נחום מליק, חזאי מטאוטק, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. ערב טוב. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, ו-10, האולפן הפתוח עם בועז גולן, המשך צפייה נעימה ולהתראות.